תביאו שנייה לייק, אני בודק משהו. תעשו לייק לסרטון הזה. יש משהו שאני בודק ביוטיוב, ואני צריך שתביאו לייק לסרטון הזה. וגם תגידו לכולם להיכנס לסרטון הזה ולתת לייק, כי אני בודק משהו. תשתפו את הסרטון, תגידו לכולם שיבואו לסרטון ולסרטון הזה ושכולם יביאו לייק. אני עושה בדיקה, אני בודק משהו. תודה.